טוב, המטרה הפעם היא לחשוב שנייה על משפט הול, והמשפט אומר ככה, אם יש לי גרף דו צדדי, נקרא לו G, שהוא איחוד של שתי קבוצות, אז יש זיווג שמזווג את כל הצמתים של קבוצה A, עם לכל תת קבוצה של A, מספר השכנים שלה, שזה R, גדול או שווה לה, ובואו נראה דוגמות. אם נגיד אני אקח, זאת הקבוצה A שלי, תת קבוצה שלה יכול להיות למשל 1, יכול להיות 1, 2, יכול להיות 1, 2, 3, יכול להיות 1, 2, 3, 4, אלה דוגמאות לתתי קבוצות. בואו ניקח תת קבוצה אחת, למשל 1, 2, 3, 1, 2, 3, זאת תת קבוצה של A. מה השכנים של התת קבוצה הזאת? אנחנו יכולים להסתכל, 1 קשור בקשת ל-5, אז 5 הוא שכן של 1. מה השכנים של 2? 5 ו-8. מה השכנים של 3? 7. מה השכנים של 4? 6. אז אם אני רוצה תת קבוצה 1, 2, 3, זה זה, זה וזה, אז מה השכנים שלנו? ל-1 זה 5, ל-2 זה 5 ו-8, אז נוסף לנו 8 כשכן, ול-3 זה 7. אז זה התת קבוצה של A, שבחרתי לדוגמה, יש עוד תתי קבוצות מן הסתם, וזה השכנים של התת קבוצה X. יוצא במקרה הזה, ש-RG של X שווה ל-X. עכשיו את זה אנחנו צריכים לבדוק עבור כל תת קבוצה. פעם הבאה אני אקח את התת קבוצה נגיד 1, ויבדוק מה השכנים שלה. יוצא שהשכנים שלה זה 5. אוקיי, גם פה הול מתקיים. כי הגודל, הכמות של צמתים ששכנים ל-1 שווה לגודל של 1, לגודל של X, וזה בסדר. אנחנו צריכים ש-RG של X יהיה גדול או שווה ל-X. ככה אני צריך לבדוק את זה עבור כל תת קבוצה ולראות אם זה מתקיים. אם זה מתקיים, משפט הול אומר שיש זיווג לכל צמתי A. בואו נראה דוגמה שזה לא מתקיים. נגיד אני אקח את הגרף הזה, שפה זה A, הקבוצה A, פה זה הקבוצה B, ונסתכל על תת קבוצה. נגיד ניקח, זה הגרף שלנו, אז זה הקבוצה שלנו, ניקח את הקבוצה 1, 2, 3, 4. אז מה השכנים? הנה, זה הקבוצה שלקחנו כתת קבוצה של A. מה השכנים של X הזה? השכנים זה 5.6. ומן הסתם, כמות השכנים זה 2, שזה קטן מכמות הצמתים בתת קבוצה שבחרתי, שזה 4. אז פה לא מתקיים משפט הול. משמע לא יהיה זיווג לכל צמתי A בשום מצב. אז הבנו, משפט הול אומר, קח תת קבוצה של A, תסתכל על השכנים שלה, ותבדוק האם עבור כל תת קבוצה של A, כמות השכנים של התת קבוצה הזאת, גדולה או שווה לכמות הצמתים ב-X, בתת קבוצה. אם זה מתקיים לכל תת קבוצה, הרי משפט הול מתקיים, ויש זיווג לכל צומת ב-A. אם אפילו פעם אחת זה לא מתקיים, כלומר, אם אפילו מצאתי תת קבוצה אחת, שבה כמות הצמתים לא גדולה או שווה לתת קבוצה, אז משפט הול לא יתקיים ולא יהיה זיווג לכל צומת בקבוצה A. אני מקווה שזה היה ברור.